ילכו בדבריה, יחללו שבת, ילחמו בשבת, יפזרו אוטובוסים, ילכו ברמת גן, ילכו בתל אביב, ינסו לעשות את זה ביהוד בשאר ערי הארץ. אומר הקדוש ברוך הוא, ואתם בית ישראל העולה על רוחכם, היו לא תהיה. אני אראה לכם, אם לא בשפוכם, מה שפוכה ובקצף גדול למלוך עליכם. מה אתם רוצים שאני אראה לכם מה אני יכול לעשות? כוחו גבורתו מלא עולם. ברגע אחד אני שולח מישהו שאתם אפילו לא רואים אותו. ואנשים לא יכולים אפילו לעמוד ב... בהתחלה 5,000, אחר כך 100 איש, אחר כך 10, עוד מעט סגר, מה יהיה? לא עובדים, ילדים בבתים, מה הולך כאן? מישהו היה מאמין, מי מספר בחודשיים למישהו? ששמענו לפני חודשיים, 3 על הקורונה בסין, מישהו דמיין על האזור שלנו? מה לנו ולסין? ואנחנו מוצאים את עצמנו באותה מציאות, בכל העולם כולו. איטליה? פרס? ארץ ישראל? ספרד? איפה לא? ספרד, צרפת, איפה שאתם רוצים? ארצות הברית? כולם רבותיי. כל העולם כולו עמד מלכת. כי הקדוש ברוך הוא אמר, אני אשבית את העולם, אני אשבתתי את העולם בבריאה, אני יכול להשבית לכם את כל העולם כולו.